מה זה עולם הבא? אי אפשר להבין מה זה עולם הבא. זה דברים שמעבר להבנתנו בתור בני אדם, כי אנחנו בשר ודם. אבל הגמרא אומרת, רב דסלר אומר ככה, טובה קורת רוח של שעה אחת של חיי העולם הבא מכל חיי העולם הזה. כלומר, אם תיקח את כל העולם הזה, כמה בני אדם? 7 מיליארד בני אדם. אבל לא מהיום, אלא מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. 5,778 שנה. 5,777 שנים. קח את כל בני האדם שחיו בעולם, תכניס את כל ההנאות שלהם למקום אחד, זה לא מגיע להנאה אחת של יהודי אחד בעולם הבא. על מה מגיע? העולם הבא, ההנאה הרוחנית שיש לבן אדם בעולם הבא, שווה את כל חיי העולם הזה, כל אלו שעכשיו ביחטות, כל ההנאות שאתם מכירים, במסעדות, כל תענוגות העולם הזה, פירות טעימים, כל מה שיש בעולם הזה, לא מתקרב לשעה אחת של חיי העולם הבא. על מה מקבלים חיי העולם הבא? הרמ"א אומר את זה בשולחן ערוך. תינוק שפעם אחת בחיים שלו ענה אמן, מזומן לחיי העולם הבא. תינוק. אבא שלו ברך שהכל נהיה בדברו, אמר אמן. יאללה צדיק, פותחים לך עולם הבא. עולם הבא. כמה פעמים אני תאמין בחיים שלך? כמה פעמים נתת צדקה? כמה פעמים הנחת תפילין? כמה פעמים שמרת שבת? כמה פעמים שמרת על הכשרות גברת? כמה פעמים הצלחת להתגבר על יצר רע ושם בגדים צנועים? כמה פעמים עשית מעשה חסד עם אבא ואמא, כבד את אביך ואת אמך, העברנו בן אדם שהיה צריך? אפילו נהגת ברכב, עצרת לפני מעבר חצייה, אמרת לו בבקשה אדוני תעבור. זו מצווה. אתם מבינים מה השכר שמגיע לבן אדם על מעשה אחד טוב שהוא עשה בעולם הזה? כל חיי העולם הזה לא מתקרבים לעולם הבא? אחים יקרים, זה מילה על מילה, מה שאומרים לך חז"ל, הם ראו את זה בעיניים בעולמות העליונים.